ברוכים הבאים לשוברת קירות, הפודקאסט שבו הנדל"ן פוגש מיינדסט. אני לילך רגב, ובפודקאסט אנחנו נדבר על כסף, השקעות והדרך לשבור את הקירות שמונעים מאיתנו לחיות חיים עם יותר חופש. טוב, אז היום אני יושבת עם קוסטיה רגב, שזה בעלי. שלום. ואנחנו נדבר על איך קנינו את הדירה הראשונה שלנו, בלי שהבנו שום דבר על מה שאנחנו עושים. אני חושבת שזה משהו שהרבה אנשים עושים אותו, והוא פחות מדובר. אתה זוכר כמה פחדנו אז? אני לא חושב שפחדנו, אני חושב לא הבנו בכלל, לא הבנו את גודל האירוע, זה לא עניין של... אני לא חושב שהיה פחד, זה היה... רגע, על איזה שלב אנחנו מדברים? השלב של שגרנו בגבעתיים, ועוד בכלל אנחנו לא תכננו את העתיד לבוא, או בשלב של האמא שלך דוחפת אותנו כבר, מאיפה את רוצה להתחיל? אז אני חושב שאנחנו בכלל לא תכננו מה אנחנו עושים, זה הדבר הכי גדול שאפשר להגיד, כאילו, אפס תכנון, ואני חושבת שבעיקר פחדנו מאמא שלי לא להקשיב לה, יותר ממה שפחדנו לא לקנות דירה. נראה לי נלך קצת יותר אחורה, לכיוון היינו הרבה זמן ביחד, הרבה זמן, שנה נראה לי, ואז החלטנו לקחת את הקשר לכיוון רציני, וכמו כל זוג צעיר, אמרנו יאללה בוא נלך לגור בתל אביב. בגלל שאנחנו זוג כזה שהוא לא חיות מסיבה, אנחנו אוהבים ללכת לברים ומסיבות פעם ולא כל יום, אז באמת מצאנו דירה על גבול תל אביב וגבעתיים, איפה שהמשרדים... זה היה קרוב לי לעבודה. זה היה קרוב ללך לעבודה. זה היה טכנית תל אביב. צד אחד של רחוב היה תל אביב, צד שני היה גבעתיים. קומה רביעית בלי מעלית. מצאנו בית ישן שגררתי שם את כל הדברים. והיינו ממש שמחים, כי מצאנו את זה בכמה? 3,700? 3,700? אני לא זוכרת כמה שילמנו, אבל גרנו שם בשכירות, והיינו זה היה מטורף. שזה היה כאילו מסוס חיינו, ממש אהבנו לגור לא יודעת למה בדירה הזאת. קנינו דירה, לא קנינו, שכרנו דירה ישנה, קנינו את כל האירוע בבת אחת, ומשם אני לא חושב שהיה הרבה... אפס תוכניות. אפס השקעות. אפס השקעות, אפס תוכניות. אפס שאיפות. רק להתקדם בעבודה, זהו. זהו, כן. אז מה קרה? מה קרה? אני לא זוכר, אז עבדנו, באמת, את היית סטאג'רית נראה לי, ואני הייתי סטאג'רית ב-EY. ואני בכלל התחלתי איזו עבודת סטודנטים איפשהו, למרות שלא הייתי סטודנט. אתה עבדת השעות משמרות זוועתיות שחלק מהם בלילה זוועת עולם. הייתי בצוות ניטור באיזה חברת הייטק, אבל זה צוות שהוא לואו-טק. ואז ברגע שהודענו להורים שלי שאנחנו מתחתנים, אז אמא שלי אמרה, אוקיי, אז צריך לקנות דירה. זה לא צריך לקנות, זה אתם צריכים לקנות דירה. לא, אמא שלה אמרה, דבר ראשון, קוסטיה, אני זוכר את השיחה הזאת, אתם חוזרים אליי. אפילו בלי לצייץ. כן, היא אמרה את זה עוד לפני שהיא אמרה שאנחנו קונים דירה. היא אמרה לי, אתם הולכים להתחתן, חוזרים אליי. אני אישית לא חושב שבאותו רגע הבנתי מה היא רוצה מהחיים שלי. אמא שלה היא אסטרטג גדול. אביבה, לזכותך יאמר, אחת האסטרטגיות היותר גדולות בחיי. לא, אז אני חושבת שאמא שלי סוג של עשתה לנו תכנון פיננסי, בלי שהבנו שעושים לנו תכנון פיננסי. היא כפתה עלינו תכנון פיננסי נכון, אבל בזמנו כן, היא פשוט אמרה, בואו תחזרו אליי, ואני לא חשבתי פעמיים, כי אמרתי, וואלה, מגניב, זה יכול לעזור לנו מאוד לחסוך, ואנחנו כרגע בשפל, ואין לנו כלום. ואני נורא לא רציתי. אין לנו כלום, היינו עם משכורות נורא נמוכות, אני חושב שביחד הרווחנו משהו כמו 8,000 שקל, שאז זה היה נחשב מביך. משהו כזה. אבל זה חלק מהחיים של כולנו, כולם מתחילים ככה לדעתי. כן, לילך לא רצתה, אבל שינסנו מותניים, ואחרי שנה נראה לי בדירה... לא, אני ממש לא רציתי לעבור לגור אצל ההורים שלי, אני ממש לא הסכמתי לזה. ואתה אמרת לי, לא, צריך ללכת ולגור אצל ההורים שלך, ולחסוך עכשיו כסף ככה, ואני ממש כאילו לא... ממש רציתי להישאר בשכירות המגעילה הזאת. fast forward, מסיימים את החוזה שכירות, מוכרים את כל לא סיימנו את החוזה שכירות. לא סיימנו? לא סיימנו, מה פתאום? שברנו חוזה שכירות. שברנו חוזה שכירות. גרנו שם 8 חודשים. ואנחנו גרים אצל ההורים של לילך. עושים איתם שיחה ככה, כל ערב יש שיחות, כי האזור של המטבח זה אזור השיחות המיוחדות במשפחה אצל לילך. לא, אבל אני חושבת שבשלב הזה היא כבר אמרה לנו שאנחנו צריכים לקנות דירה.
ובשיחות, היא אמרה רגע, שנגור אצלה אז ונחסוך כסף ונקנה דירה. שנייה, אז בשיחות האלה, סביב המטבח, שם כל ההחלטות החשובות במשפחה מתקבלות. עשו איתנו שיחה ואמרו להם, מעכשיו אתם חונקים את עצמכם. כל שקל הולך לחיסכון, ונראה לי התחלנו לחפש דירה, האמת, באותו רגע. לא, התחלנו לחפש דירה. ממש, אני כאילו זוכרת את זה כמו איזה ספין, שכאילו אנחנו מתחילים לחפש דירה, בכל הארץ, נכון? כאילו? לא בכל הארץ, לא בהתחלה התחלנו, לא היה ברור איפה, חיפשנו דירות יד שנייה בהרצליה, כשלא היה לנו מושג עם איזה כסף קונים, זה היה רצינית. נכון, אבל חיפשנו גם ברמת השרון. לא, שנייה, היה את הפרויקט, היה את הסיפור הזה של ה... נו, איך זה נקרא? קבוצת רכישה. נכנסנו לקבוצת רכישה, שאמא שלי אמרה, יש קבוצת רכישה. אבל זה קרה אחרי החתונה, דרך אגב. כן, יכול להיות, אני לא זוכרת. אמא שלי אמרה, יש קבוצת רכישה במורשה, זה יהיה טוב, תקנו. 4 חדרים, תחתמו פה, ושילנו אפילו איזה, כמו איזה דמי רצינות, של איזה 1,000 שקל או 1,500, לא יודעת מה. הקבוצה נפלה, הם לא זכו בקרקע, הלכה קבוצת רכישה. למרות שהיה לנו הרבה תקוות, ואמר, יואו, ונגור ברמת השרון, ויהיה מדהים. אני דווקא לא כזה התלהבתי מזה. לגור במורשה, אני לא יודע, כן, זהו, רמת שרון הם לא ממש אבל לא משנה, היה כאילו, זה באמת נראה לי, היה וייב כזה של מה שהיא אומרת, אנחנו עושים. כן, מצייתים לגמרי. מצייתים, פשוט מצייתים. כי אביבה מבינה יותר טוב איך מתקדמים כרגע בשלב הנוכחי של חיינו. ואז... זה נכון. ואז התחלנו לחפש יד שנייה, וחיפשנו גם בקריית אונו. אתה זוכר את שחיפשנו בקריית אונו? כן, היינו בדירה שבורה. אין לי מושג איך הגענו לקריית אונו, כי קריית אונו כאילו... לא היה... נראה לי אנשים זרקו, זה כל ערב יושבים, זורקים רעיונות כל המשפחה, והולכים לחפש, הלכנו לחפש. חיפשנו בהרצליה ליד התחנה המרכזית, כמעט נכנסנו שם גם לקבוצת רכישה, איפה שיש היום דירות חדשות, אבל לא עשינו את זה, מאוד פחדנו מזה. חיפשנו בהרצליה לא מעט, עוד פעם לא היה לנו כסף, הכי אמיתי. אני ולילך... לא ידענו מה התקציב שלנו בכלל, כן, זה היה מאוד באוויר. אחד הדברים שאני הכי זוכרת, שאימא שלי אמרה לי, טוב, אתם צריכים לקנות דירה וזה, ואז היא אמרה כזה, כמה חסכתם? ואז אני עושה לה כלום, אז היא עושה לי, מה זאת אומרת? מה זאת אומרת? אין לכם חסכונו, איך לא חסכתם כלום? איך לא זה? טוב, ואז היא אומרת לי... לכי את תגורי בדירה שבורה בגבעתיים ולא תביאי משכורת, אי אפשר לחסוך ככה. כן, אז היה נתנו את הכסף של החתונה, שזה לא הסתכם באיזה סכום מאוד גבוה. מזרי. ואז היה כזה, תתאמצו, כאילו, תתאמצו. משפט קבוע שהיינו שומעים ממנה. תתאמצו, כאילו, אוקיי, איך מתאמצים? כשאם מסתכלים על זה קדימה, היום אני מבין איך אפשר להתאמץ. כן, אבל לא הבנו מה זה אומר תתאמצו. אני חושבת שזה באמת אומר לשלם מחיר, כי להחליט בתור זוג צעיר שאתה עובר לגור אצל ההורים שלי, זה סוג של לשלם מחיר. זה מחיר שהיינו מוכנים לשלם אותו, שהוא מאוד עזר להתקדם כלכלית. ואז בעצם התחלנו לחפש דירות יד שנייה גם באלו משובות בפתח תקווה, ואז... שהסיבה שהלכנו לשם אמרנו, טוב, הרצליה סופר יקרה, בוא נלך למעגל הכי קרוב, שעדיין נוכל לקבל עזרה מההורים, כבר חשבנו על ילד אז, ועל גיא. כן, עד מרחק. ועדיין יש נורמה, ואמרו גם שבשכונות האלה שלהם מושבות, כשהסתכלנו גם על הישנה וגם על החדשה, דיברו על זה שמחירים בעלייה, אבל הם עוד לא... הפוטנציאל עוד לא מומש. לא נכון, אמרו שאנחנו כבר שאנחנו פנינו, אמרו, הם משובות כבר. לא, אני מדבר על הישנה, לא על החדשה. לא יודעת. לא נראה לי שחיפצנו. אפילו ראינו, כן. לא חיפשנו עסקה כלכלית. חיפשנו משהו רגיל, כמו כל בן אדם רגיל, מקום לגור בו ולהשתקע עם המשפחה. כן, ראינו דירה, זוכרת קטנה של 3 חדרים באבו שעות הישנה. נכון, שאהבנו אותה. כמעט קנינו אותה. שלא קנינו אותה, אבל איזה מזל. כאילו בהתחלה חיפשנו דירות 3 חדרים, ובאמת הייתה איזו דירה כאילו ישנה, לא ישנה מאוד, כאילו, אבל לא חדשה, שהיא כאילו הייתה כזה משופץ חמוד, עם פרקט כזה, וכאילו אמרנו, זה חמוד, רצינו גם ממש לעבור אליה במיידי, לא זוכרת כמה היא עלתה, אולי איזה 1,400,000 או... אני לא זוכרת, באמת אני לא זוכרת. מאוד התלהבנו ממנה. וכאילו... זה היה נראה לנו כזה טוב, כאילו, לא חשבנו שהות ההורים שלי פרק זמן מאוד ממושך, ואני נורא רציתי דירה שאפשר יהיה לעבור אליה כאילו כמה שיותר מהר, ולא לגור אצל ההורים שלי הרבה זמן. כן, חשבנו שזה טוב. אמרנו, אנחנו כבר בוגרים מספיק, זה זמן טוב כאילו להתנתק מההורים, זה גם לא תמיד בריא, כל החוויה גם להורים וגם לנו, ורצינו באמת להיות בעולם הפרטי שלנו. ואני גם כאילו זוכרת שאמרנו כזה, מה אנחנו צריכים יותר מ3 חדרים, לא? כאילו, זוג צעיר וזה.
חיפשנו 3 חדרים, לא חיפשנו כאילו גג 4, ואז התחלנו לראות שהדירות יד שנייה כזה, 4 חדרים, לדעתי, עלו 1,600,000 ביום השבועות החדשה, אתה זוכר? משהו כזה. ראינו שזה לא מתכנס לשום מקום, כאילו לא היה לנו איך להביא את הסכומים האלה. לא. גם לא עם משכנתה. לא, אבל אמא שלי לך תמיד וגם שום דירה אמרה... גם לא נראתה טוב. רגע, עוד לפני זה, גם שום דירה לא... לא אהבנו, כן. כאילו גם לא מצאנו דירה שאהבנו, גם זה לא התכנס. עכשיו אני זוכרת אפילו היינו בגינדי, היינו באיזו דירה של גינדי. עם המתווך הזה? עם אמא שלך, והיה שם איזה כלב, ואז היא אמרה, המרפסות שלהם נופלות, אל תלכו לשם. את זה אני לא זוכרת. היינו. זה היה סביב המרכז המסחרי שם, איפה ש... אני כן זוכרת, אבל פתאום עכשיו שהיה את המתווך הזה שגרר אותה, הוא לראות כאילו... דירת יוקרה ליד הבית קברות. דירת יוקרה. מטבח של סמל, אתה זוכר את זה? מטבח של סמל, כן, ראינו את זה. היינו המומים, מאוד רצינו לקנות אותה אגב, אבל... אתה לא רצית לגור עם זווית לבית קברות. נכון, אבל חזרנו גם הביתה, חישבנו, וזה היה המון כסף. זה היה המון כסף. ולא היה לנו את הסכום ההתחלתי. ואז בעצם, איך כן בעצם קנינו דירה אז אם לא היה לנו כסף? האמת שאמא שלי לך עזרה הרבה פה, אני חושב שהיא כל הזמן מדברת על דברים שלה, גם עם הלקוחות וגם עם כל מיני בעצם משפחה, ובמקרה היא דיברה עם אח שלה נראה לי. כן, אז בעצם שמענו, דוד ששמע איזשהו פרויקט שיש ביום שבועות. פרויקט, זה מחוץ לחלון שלו. כן. ואמר בואו לראות וזה, ואז באנו, ואני זוכרת שכאילו אמרנו, טוב, נקנה דירת 4 חדרים, אני לא זוכרת, זה היה בערך 1,600,000. אפילו 3, דיברנו על 3. כן, זה היה כזה 3, 4 היה בערך 1,600,000, משהו כזה. ממש שכח את זה, שאמא שלי אמרה, כמה עולה דירת 5 חדרים? אני כמעט נחנקתי, כאילו. מהדבר הזה. מה זאת אומרת כמה עד 5 חדרים את 4 אני לא יכולה לקנות? כן, לא, אנחנו בראש שלנו לא הבנו איך עושים בכלל את הקפיצה הזאת. לא הבנו איך קונים את הדירה מלכתחילה, איך קונים 3, אז מה היא מדברת איתי על 5? ועוד אומרת לי תתאמץ. מה זה תתאמץ? אני אמור להקריץ כסף מאיפה באמת? כן, כאילו גם זוג בלי ילדים, אפילו לא הייתי בהיריון. 5 חדרים גם הרגשנו שזה כאילו... גדול עלינו. גדול עלינו, כאילו גם כספית, גם מכל הבחינות. גם הגענו בשלב קצת, נראה לי... הגענו בשלב ממש מוקדם. כן? לא זוכר. הגענו, כן, זה היה ממש לפני שהיה להם יותר, וכאילו נורא פריסה. אז הגענו בשלב טוב, זה שלב מעולה. הגענו בשלב מעולה. שלב מעולה להגיע בו. אנחנו שחזרנו את השיטה הזאת אחרי זה, עוד פעם. כן, אז זה היה 5 חדרים, בקומה 12, 1,830,000, אני לא אשכח את המחיר. כיוון צפון מזרח. לא משנה, אבל כאילו בזמנו, עכשיו זה נשמע כלום, כן? אבל בזמנו זה היה נשמע מלא כסף, כאילו זה היה ממש מלא כסף, אבל בעצם מה שהיה היתרון של הדבר הזה, שכאילו בגלל שקונים את זה מהקבלן, אז היה לפי קצב התקדמות הבנייה, היה אפשר לשים את הכסף לפי קצב התקדמות, ובעצם בהתחלה, אני אפילו לא זוכרת כמה תחסים על ההתחלה, אבל שמנו איזה סכום נורא נמוך, וכל פעם היה צריך להוסיף עוד, ובעצם בגלל שמנו 10%, אפילו פחות. אני לא זוכרת אפילו באחוזים, אני פשוט זוכרת הדבר הכי שאני זוכרת שכאילו היינו חוסכים את כל המשכורות שלנו אצל ההורים שלי. היינו חוסכים, ואז משלמים לקבלן כל איזה רבעון, כל איזה חצי שנה. כשאנשים מדברים על פשרות, זה אחת הפשרות לא פשרות, זה ויתורים אני אקרא לזה, לא פשרות, פשרה זה לא מילה טובה. אחד הוויתורים הכי גדולים שעשינו, לא עשינו כלום. לא היינו הולכים בבתי קפה, לא היינו עושים כלום. כן, ממש היינו נהנים בחוץ בקטנות, לא משתגעים עם הכסף. לא מתפזרים בכלל. כל דבר, חשבנו כל דבר שאנחנו מוציאים, כי אנחנו היינו חייבים להגיע לקצב איסוף מסוים של כסף. ברור שעם השנים המשכורות עלו קצת, אני התחלתי לעבוד בהייטק בתור תשתיות, תוכנה, זה לקח זמן, ולילך התחילה לעבוד גם כרואת חשבון, אבל המשכורות לא עולות כל כך מהר כמו מחירי הנדל"ן לצערנו. זה בדיוק היה הקטע המשמעותי, שבגלל שנעלנו את המחיר של הדירה, ובינתיים יכולנו להמשיך לחסוך, אז הכסף שלנו כאילו בחיסכון לא נשחק לעומת מחירי הדיור, ובעצם בגלל שגם אצל ההורים שלי, אז בעצם חסכנו את כל המשכורת, כי כאילו לא שילמנו את שעות מחיה, לא שילמנו אוכל, לא שילמנו סטיידות. אבל לא הרשנו לעצמנו פיפס. אבל גם הרגשנו שכאילו... אנחנו חנוקים למוות, לא משנה מה נעשה. כן, גם הרגשנו כזה לא נעים שכאילו מהנגרות של ההורים שלי, לא נשלם חשבונות, לא נשלם כלום, ונלך וכאילו... כן, אבל הייתה לנו מטרה נעלה, אני חושב, כאילו, בזמנו לא הבנו שזה מניח את הבסיס הכלכלי לא הבנו כלום. לאן שהגענו היום, אבל אז כאילו, כל מה שרצינו זה, תן לי לסגור דירה רק, שיהיה לי מקום להניח את הראש, כי אמא שלה כל הזמן אמרה, אתם חייבים דירה. קודם כל, לא משנה איך תשיגו את זה, לא משנה איזה מאמץ תעשו,
תתאבדו על זה, ובאמת מה שעשינו זה היה ליטרלי להתאבד. נכון, ואז 3 שנים גם, וואו. שלי שזה מלא זמן, באמת זה. לא, בסוף גרנו איזה 4.5 אפילו. לא, זה 4.5, גרנו 3, מה יש לך? היה בן שנה. לא, זה מדהים. גרנו שלה מספיק. היה בן 9 חודשים. גרנו זה מספיק הרגיש לך זמן. אולי כמו 4.5 תודה רבה, אביבה, אנחנו מאוד מעורכים את זה. לא, גרנו 3 שנים, אבל זה 3 שנים שחסכנו בהם המון, ובאמת זה מה שאפשר את כל החיסכון הזה שכאילו של ההון העצמי שלפני המשכנתא בעצם, ואז לקחנו את המשכנתא. אני אגיד משהו לפני המשכנתא. לפי דעתי גם כשהלכנו לפרויקט, הגענו, וגם אז כבר קנו די הרבה דירות, בגלל זה לקחנו קומה 12. לא, לקחנו קומה 12 כי 5 חדרים התחיל רק מקומה 12. אבל היה גם... לא היה 5... לא היה כי קנו את כולם, זה אחד. שתיים, בהתחלה שדיברנו על זה, אני לא חושב שאפילו יכולנו לקנות. ביקשנו מהם לשנות את התנאים קצת, אם אני זוכר נכון, כדי שנוכל להגיע למצב הזה, כי אנחנו ניסינו לחשב, אוקיי, זה המשכורת שלנו. לא, גם בפתח תקווה. זה היה המשכורת שלנו, כמה אנחנו מסוגלים לחסוך, ומה קצב ההתקדמות. אני לא זוכר אם שינו לנו את התנאים שם או לא, אבל מעסקה לעסקה, וזה גם מתפרש להיום, ממש מהימים האחרונים, אבל זה לא משנה, מעסקה לעסקה אפשר להבין שאם הפרויקט אומר שאתה צריך 15%, לפעמים הם יהיו סבבה איתך ויגידו לך, וואלה, אתה יודע מה, אתה יכול לתת רק 10, זה גם בסדר, אתה יכול לתת 12, תמיד אפשר לדבר על הדברים האלה, במיוחד כשקונים דברים בתחילת הפרויקט, כלומר, שעוד לא עלו לקרקע, כי בדרך כלל היזמים מאוד לחוצים לכסף, לממן את הפרויקט קדימה. וזה אחת הנקודות שבכל עסקת נדל"ן שעשינו עד היום, הנקודה הזו מאוד שיחקה לטובתנו. כי אתה פתאום, יש פרויקט שאתה מגיע ואומרים לך 20% ואתה מדבר איתו, ופתאום לילך עם החוצפה הישראלית שלה, איכשהו מצליחה להוריד 5%. זה לא קשור עכשיו. להוריד 10%. זה לא קשור עכשיו. זה קשור כי זה משהו שהוא מדהים לראות כאילו, איך אתה, בסוף יותר קל לארגן את הכסף בהתחלה. זה תמיד נורא נוח. בכל מקרה, אז באמת הקצב והתקדמות הבנייה, פה הוספנו כסף, אני זוכרת, כאילו, אני זוכרת את הקטע שפתאום, של השדרוגים, כאילו, זה היה חדש לנו, היה פעם שנה דירה כזאת, כאילו, מה לשדרג עכשיו? לא הבנתי. אני חושבת שלא צריך לשדרג כלום, כאילו, לא רציתי לשים שקל נוסף על הדירה הזאת. שהסטנדרט היה די גבוה. לא, אבל צריך לשדרג שאתה קונה בקבלן. והלכנו כמה פעמים לזה עם העריכים, לזה, ואז אמא שלי באה, משדרגים הכל, אני כזה, לא רוצה לשדרג כלום, נכון? היא רצתה שאני אשים רשפת שיש בבית, אני לא הבנתי איך קורה? אני מוסיף את השקלים לשיש. לא, אבל אני זוכרת שכאילו כן שדרגנו מטבח, שדרגנו כאילו דברים שכאילו כזה חייב לשדרג מן הסתם. שאחרי זה קשה יותר להצטער. מה זה חייב? אפשר גם לקחת, אפשר גם לפנות במטבח של קבלן. אפילו בשינוי דיירים לא עשינו איזה שינוי, לא היה לנו כסף למעצבת. נכון. נפגשנו עם איזה מישהי לשעה, אני זוכר כאילו, באיזה 600 שקל, לא היה לנו. זה היה גרוע, וגם הייתי בטוחה, אני יודעת לעצב, עשיתי צבע כחול בקיר שלה. עשיתי צבוע כחול את הסלון, אני יודעת. עשינו את המסדרון כחול. המסדרון כחול עשיתי, אבל כאילו, הדבר שהכי מצחיק, שאני זוכרת שכאילו לא שדרגתי את הראש דוש, שזה כאילו שיא הטמטום, כאילו. זה מה שהכי הפריע לה בכל... הדבר שהכי צריך לשדרג כאילו זה את הראש דוש, כי גם אי אפשר אחר כך, על זה אמרתי, אני אתעקש על זה שאני לא אשדרג, אני לא אוציא פה כסף, אז אני זוכרת, דרך אגב זה גם מחזיר אותי כזה שאחרי שקנינו את הדירה וחתמנו וזה, אז אני ממש זוכרת שאני עובדים עכשיו לפעמים, וכאילו כשראיתי את הטרקטורים על הקרקע, זה נורא הרגיע אותי, כי כל הזמן פחדתי שאנחנו קונים דירה כאילו... לא נקבל את הבניין. וכאילו בסוף לא נקבל את הדירה, בסוף משהו יקרה, בסוף כאילו, לא יודעת. גם לפני שהיה יותר בהתחלה קנינו, זה נורא מלחיץ, אז כל הזמן שמחתי לראות שכאילו עובדים, שכאילו... זה אמיתי, לא עבדו עלינו, באמת בונים דירה. יהיה בניין. יהיה בניין בסוף, כאילו. ואני זוכרת גם, אתה בטוח לא תזכור את זה, כשהדירה הייתה מוכנה, וכאילו נשאר ממש את הסוף סוף לשלם לקבלן, היה איזה 5,000 שקל אחרונים שלא היה לנו, כאילו נכנסנו למינוס. כאילו, אתה בטוח לא זוכר את זה, אני זוכרת שבשבילי זה היה כאילו מה שנכנסנו למינוס, כאילו לא היה לי 5,000 שקל אחרונים לשלם לדירה. לא היה לנו כסף לסלון לדירה, אז אני 5,000 שקל. זה היה כאילו, הגענו כאילו זהו, נגמר הכסף, ממש נגמר הכסף. ואז עברנו עוד, הבן שלנו היה בן 9, כאילו עברנו שהיה בן 9 חודשים, כאילו גרנו אצל ההורים שלי עוד כשהוא נולד וזה.
וזה היה פתאום לעבור, לגור לבד, פתאום עם תינוק וזה, כאילו זה הכל היה כזה... לא היה כיסאות במטבח, לא היה שטיח בשום מקום, כן, זה לא היה היה מדהים. כלום. מה שהיה לנו גם חדר משחקים כזה עצום, כלום. שידה אחת מאיקאה, כאילו חדר היה ריק. ולקחנו את הסלון של ההורים שלי, לא אהבנו אותו. היה אחלה סלון, נסעת העבודה. כן. אבל וואלה, קנינו דירה, ואני זוכרת גם שכאילו נורא אמרו שכל המחירים, גם כשעברנו, שהם המושבות, אתם קונים בטופ. שלה, וקניתם בטופ, וזה, לא שחיפשנו את עסקת נדל"ן, אבל כאילו, אז לא הבנו, לא, רגע, אז לא הבנו, והגענו לזה ממש בטעות גם. כן, חיפשנו דירה לגור בה, אבל כאילו נורא אמרו כל הזמן שזה בטופ, ולימים זה ממש לא היה הטופ של כלום, ואנחנו נדבר על זה בפרק נפרד. אבל זה משהו גם שכאילו נורא לקחתי משם, שלא צריך להקשיב לכל הקולות מסביב על מה בטוב ומה לא בטוב, כי נדל"ן לאורך זמן ממשיך לעשות את שלו, בעיקר במדינת ישראל, שאין מה לעשות. כל החברים שהקשיבו, יש לנו הרבה חברים שהקשיבו לקולות מסביב, והם עדיין על הגדר. כן, יש כאילו... עד היום. אנשים שכאילו חיכו שהמחירים ירדו, או חיכו שלא יודעת מה יקרה, שהמשיח יגיע. ואנחנו, אני לא היינו קונים דירה בלי אמא שלי, היא לא הייתה לא, היא דחפה אותנו מאוד חזק. כאילו לא חשבנו לקנות דירה, זה לא חלף לנו בראש, זה היה נראה כזה משהו שעושים כשיש כסף, כאילו, לא? או כשעושים כשגדולים, אני לא יודעת מתי עושים את זה. אגב, אנחנו יושבים בפראג, שימו לב, היא מעיל, אני עם חולצה קצרה, כן? זה כאילו... חוויה מוזרה, אני חייב להגיד, כאילו. כל אחד ואיך שהוא תופס את המזג הזה. לא, אבל באתי להגיד, כי אתה התחיל במחשבה עכשיו. סליחה. באתי להגיד שגם כל הקטע של המשכנתה, אתה זוכר, זה היה כאילו וואו, זה כאילו לקחנו משכנתה. המשכנתה הראשונה הייתה... 1,100,000. זה היה נשמע לנו המון כסף, זה היה נשמע נורא מפחיד. ואז אמא שלי הביאה יועץ משכנתה. בא אלינו הביתה, אני זוכר את זה. בא אלינו הביתה, זה התמהיל, זה מה שעושים, מה שנקרא, אוקיי, כאילו... לכו לבנקים. זה היה נורא קל, שכאילו מישהו מכתיב לך, זה מה שעושים, זהו, זה מה שעושים, זה מה שצריך לעשות, כאילו. אבל זה עדיין היה נורא מפחיד, לקחת משכנתה פתאום של 1,100,000 וזה, זה כאילו, זה כלום עכשיו, זה גם היה, זה 5,000 שקל החזר בחודש, אבל בזמנו, כאילו, זה הכל נראה נורא גדול. כן, כן, זה נשמע לנו מטורף, ממש מטורף. לקחנו משכנתה, התחלנו לשלם, ונראה לי אז עברנו לבית. רגע, שנייה, לפני זה. וכשהדירה כבר הייתה כמעט מוכנה, אז יש את היזם, שזה כאילו מי שיזם את הפרויקט, ויש את הקבלן המבצע. והקבלן המבצע פשט את הרגל. אז הוא פשט את הרגל, וזה היה כאילו ממש בפינישינג כבר של הדירה. כאילו הדירה כמעט מוכנה, צריכה לקבל טופס 4, אבל מודיעים לנו היה כזה אספת דיירים, והיזם מודיע שהקבלן פשט את הרגל. ואנחנו נכנסנו לסטרס, כי כבר היה לנו פרויקט שנפל ברמת השרון, לא הבנו את ההשלכות גם. שם זה נפל עוד הרבה לפני שעה. נכון, אבל לא הבנו את ההשלכות ונלחצנו, אני זוכר שנלחצנו מאוד. זה דבר נורא מלחיץ לשמוע. ואז הוא אמר שהוא דואג שהפרויקט יסתיים, והוא מביא אנשים וזה, ובסוף כאילו, בסוף דירה הייתה, היה טופס 4, ואז שהדירה הייתה מוכנה, אז בגלל שהקבלן פשט הרגל, אז כאילו קיבלנו דירה נורא מלוכלכת, יתר נראה לי על מה שרגיל, וגם, לא יודעת, בגלל שגם כל הזמן היה ליקויים, והיה צריך להחליף, כל פעם היה צריך להחליף רצפות, אז יצא מצב שכל הזמן ניקינו, ואוהב להתלכלך, ניקינו, כאילו, אני זוכרת שכל הזמן ניקינו. אתה זוכר את זה? היינו באים בימי שישי, היינו עושים את גיא בגן שם, בפתח תקווה כבר, באים, מנקים, לוקחים אותו, עושה שנץ בדירה, מנקים עוד, צובעים. לא היה לנו כסף לכלום, אני דווקא זוכר שהשכן שלנו הזמינו אותנו להיכנס לבית שלו. וואו, זה היה כזה... היה לו בית מה זה יפה, כי הוא היה לו גם מהצוות, והוא גם לקח 6 חדרים, והייתי כולי, וואו, איך מגיעים לדבר הזה, זה כל כך רחוק ממני. אני בקושי לקחתי רהיטים מאמא שלי, תודה חמודה. כן, הוא היה מבוגר מאיתנו והרגשנו כזה, יואו. היא הביאה לנו סלון, היא הביאה לנו גם איזו ספה כזאת, קורסה מיוחדת כזאת, שהייתה מאוד ישנה, שהיא הרסנו אותה כבר. אבל בקושי הייתה לנו מיטה, לקחנו איתנו מיטת תינוק שהייתה לנו, וקנינו מיטה להורים, וזהו. הבית היה ריק. הכל במיליון תשלומים. זהו, היינו עמוסים בתשלומים. הבית היה נורא ריק. קברנו את עצמנו בתשלומים. אמרת, היינו עמוסים, זה היה נשמע רגע כאילו היינו עמוסים. לא, היינו ממש לא עמוסים. לא, עמוסים בחובות בעיקר. כן. חובות נוראים. כן. כן.
וגם היינו בטוחים שזה דירה כאילו for life כזה, בזמנו. נכון. היינו בטוחים שזה for life. אבל על זה, על האסטרטגיה שלי נדבר, איך לצאת מהדירה הזאת בפרק הבא, כי היה לי אסטרטגיה מאוד מדויקת איך להעיף את לילך משם, והצלחתי. לא היה לו טוב להישאר. והצלחתי, לא, היה לי טוב בהתחלה, הבנתי שטוב לי, אבל תמיד רציתי להתקרב לאמא שלי. האמת, מה שהניע אותי זה לאו דווקא לעבור לעיר יותר טובה, או למקום כאילו יותר יוקרתי, אלא יותר להתקרב, להיות בין ההורים של לילך לאמא שלי. אמא שלי מנתניה, ההורים של לילך הם ברמת השרון. בקיצור, הוא נורא רצה לגור בהרצליה. קיבלתי איזה סיבוב במהלך החיים. הוא נורא רצה לגור בהרצליה, אבל בזמנו היינו בטוחים כאילו שזה for life, כאילו אף אחד לא לא, גם חשבנו שכבשנו פסגה. כן, כאילו זהו, פה אפשר, בהרגשה שלי היה, מה שנקרא, ללכת לעבוד, 9 to 5. לעשות ילדים. כן, עוד קצת ילדים. משפחה, לטוס מדי פעם לחול אולי, בשלב הזה אני לא חושב שטסנו בשלב הזה, לא היה לנו כסף. שאיכשהו כן, אבל כאילו לבזבז כל מה שאתה מרוויח, בקיצור, לגור בדירה שלך, וזהו, אפשר עד גיל הפנסיה להמשיך ככה, אף אחד לא חשב על שום דבר מעבר לזה. אני לפחות בזמנו לא חשבתי על משהו מעבר לזה, ונראה לי שאתה לא חשבתי על משהו מעבר לזה. לא, נראה לי שלא חשבנו על שום דבר שקשור להשקעות, זה היה... ממש לא. סטאר. כן, לא הייתה שום תוכנית איך מתקדמים מעבר לנקודה הזאתי. קיצור, אם אהבתם, אז אתם מוזמנים לדרג ב5 כוכבים לשתף את הפודקאסטים אחרים. ובפרק הבא אנחנו נדבר על אסטרטגיית היציאה. על אסטרטגיית היציאה, על איך עברנו מפתח תקווה להרצליה, איך עושים הקפצה כזאתי. מוזמנים לעקוב.